اليوم احنا موجودين ويا دودو تاسا حفيد داوود الكويتي اه بالاستوديو ماله انا يعني قعدت من النوم لان كان يشتغل كل الليل هو وزملائه فمن ادل... اول ما دخلت شفته نايم هنا و... وهسه شويه صح, صح شويه وراح نسوي حديث وياه الحديث راح يكون بالابري لان دودو لا يجيد اللغه العربيه بس انا متاكده هسه يدخل له كلمه كلمه هنا דודו, uh, תודה רבה שהסכמת לדבר איתנו. לשמחה, באהבה. Uh, מי שיסתכל עלינו עכשיו, בעיקר, כל הרעיון הזה הולך לת לתרגם לערבית. יש לך קהל ענק בארצות ערב, במיוחד בעיראק, וגם בכווית. וואו. כשהופענו פעם אחרונה ב... באירופה, זה היה, לדעתי, איפה היינו פעם אחרונה? באוסטריה. Mm -hmm. הגיעו איזה שישה חבר'ה מבגדד, עיראקים. זה היה מאוד מאוד מרגש לראות אותם. הגיעו במיוחד לראות את ההופעה. ו... יודע ש... שאוהבים, ואני יודע שיש אוהבים, ואני יודע שיש קהל, והייתי שמח לפגוש כמה שיותר ולחוות איתם ביחד את השירים, לנגן להם. ולהשמיע להם את הדברים שאנחנו עושים של הקווייטים. היו לפני כמה חודשים גם מישהי שעלתה על הבמה. נכון. והשארה איתך. ותדע לך, כל ההתרגשות הזאת, רואים את זה. ממש רואים את זה עליך. כן. הקטע הזה עכשיו, אחד, אחד הדברים שאני עושה, גם אני אחד האדמין של קבוצה שנקראת יהודי עיראק. וכל פעם שיש משהו, אני חייבת להעלות את זה, שלך. אנשים פשוט מתלהבים. אנשים אוהבים אותך בגלל מה שאתה. אוהבים אותך בגלל מה שאתה מסמל אקווייטים, אוהבים את העבודה שלך ומעריכים את זה. אפילו מי שהטעם אה, שלו זה המוזיקה כאילו, המקורית, כן, וזה, הם, מה שהם אוהבים זה שאתה לא התרחקת מהמקור, ואתה, ואתה מכניס את, ה, את החידוש בתוך הישן, ואתה מציג את זה לצעירים. כי יש הרבה פעמים שהצעירים... מרגישים כזה לא נעים שהם אוהבים דברים ישנים, כן. ואתה בעצם מלביש את זה בצורה כל כך יפה ונותן את זה על מגש לאנשים, וכולם אוהבים. יש אנשים בגילי, בשנות ה-60, בשנות ה-70, אוהבים אותך. תודה רבה. זה קצת ממש. יותר קשה דווקא, אני חושב שהופענו בתל אביב לפני כמה זמן, והגיעו אה, שלושה דורות, ממש סבא, בן ונכד. איזה יופי. להופעה. וזה היה מאוד מרגש לראות את זה. מצד שני, אני מרגיש שדווקא למבוגרים, בהופעות, לא בהקלטות, בש... בדיסקים, דווקא בהופעות קצת קשה יותר להכיל את ה... אנחנו מנגנים די חזק את השירים. כן, ברור. ויש רגעים באמת שהם יותר קטנים ויותר איזה, אבל היה חשוב לי מתחילת הפרויקט לא להתרחק מהמלודיות. ולא להתרחק מהשירים זה, אלא להלביש אותם באמת ולתת להם איזה אופי קצת יותר עדכני של היום, כאילו, אבדייט כזה. כן. אוקיי, אז בואו בוא נתחיל, נחזור אחורה. אתה יליד תל אביב. אני נולדתי בתל אביב. איפה? בשכונת התקווה? כן. בבית שבעצם היה הבית של סאלח לא. ושל זה? אוקיי. לא. אוקיי. בגלל שאימא שלך התחתנה, זה כן. כן. קרוב מאוד. קרוב מאוד, אוקיי. כן. אז השכונה, השכונה, אתה גדלת בשכונה כן, הזאת. כן, שכונה עיראקית? כן. במא, כמעט 100%. אוקיי. Okay. לא, גם הרבה תימנים, אבל uh, הרבה עיראקים, כן. אבא שלך תימני. אבא שלי תימני. זה אחד השאלות שתמיד עולות. נכון, אם כן. אני... כן, אם, אם אתה 100% אחוז uh, עיראקי וזה וחצי. אבל uh, התרבות העיראקית, uh, בטח זה קרוב, תרבות עיראקית ותימנית היא מאוד כן. מאוד קרובים. איפה, איפה, כאילו, התרבות שלך יותר, יותר חזקה, העיראקית או התימנית או חצי חצי? חצי חצי. אני חושב שבתחילת אה, שנות... אה, שב, בילדותי זה היה יותר תימני. Okay. הייתי הולך לבית כנסת תימני. אה, למדתי את כל התפילות אה, בתימנית. אה, מאוחר יותר נכנס העניין העיראקי. אה, אה, סבא שלי נפטר חצי שנה לפני שאני נולדתי. אימא שלי הייתה בהיריון ואני קרוי על שמו. Okay. והרבה אנשים לא יודעים שבעצם דודו זה מדהוד. לא, כן. (אומר בערבית: דודו, דודו). והיא ו... הייתה בדיכאון מאוד מאוד גדול כשהוא נפטר, ואני הייתי בבית השאלה, וכשנולדתי קרא לי אל שמו, דוד, דודו. דוד, ורק בגיל 20 אולי, התחלתי כזה ממש להקשיב לדברים ולהיות יותר ערני. למה שסיפרו לי כשהייתי ילד ולא היה לי כוח וסבלנות לשמוע. שזה בעצם מה שהשאירו האחים דאודי סלאח אלקוהיטי. ואז התחלת לחקור, התחלת לשמוע התחלתי... את המוזיקה. גם, לא יותר מדי. לחקור ולשמוע ממש, זה היה בגיל מאוד מאוחר, בגיל שלושים. Uh, אחרי שכבר היה לך... כן. Uh, uh... אחרי שהרגשתי שאני פיצחתי את הקוד, את, המ... את המהות, הזהות שלי, ישראלית, והצלחתי לעשות מוזיקה מערבית, וכאילו ו... רגילה ו... וישראלית, רק אז יכולתי להתפנות באמת ולהגיד, אוקיי, okay, רגע, מה יש שם? ב... ב... במה שהם השאירו, וב... היה חשוב לי קודם להיות... להוכיח לעצמי שאני ישראלי. שאתה ישראלי ואתה אמן. כן. אתה לא יכול לפענח לפח... משהו שהוא זה באומנות אם אתה אין לך את, ה... את ה... זה, לא? כן. זאת אומרת, זה נכון? שאתה כבר נהיית אמן ידוע. כן. אז אתה יכול לשים את זה בצד כן. ובעצם ולתפנות. עכשיו להתחיל להתפנות לעשות דברים שהם נכון. מה שנקרא adventure. נכון. ואז, ואז נכנסת וקשה לצאת עכשיו. קשה לצאת, אני חושב שאני עברתי על רוב החומרים שלהם, על רוב הרעיונות. אין הרבה דברים של סבא שלי מבחינת רעיונות או מבחינת וידאוים, כי זה היה שנים מאוד בהתחלת נכון. היות. לסאלח יש יותר. אני שומע כל הזמן סיפורים מכל מיני אנשים מבוגרים, וגם הדור הולך ונעלם. נכון. אבל זה מאוד זה מאוד חזק, הדבר הזה. והדבר הכי... נראה, נראה לי שהדבר הכי שיכול לסגור מעגל באמת, זה אם אי פעם אני והמשפחה, מצד של אימא שלי, אולי גם אבא שלי ירצה לבוא, אני לא יודע, יוכלו לחזור ולראות אה, את השכונה שהם נולדו בה, בבגדד. ולעשות הופעה שם. ולעשות הופעה שם, כן. נראה לי שזה יהיה מאוד חזק. אתה יודע מה? אני לא חושבת שזה רחוק. זה לא רחוק. אני מאמין שתוך עשר שנים אני אוכל לעשות את הדבר הזה. תזכור אותי, אם אני שמה, אז תזכור אותי, תגיד, או, חבל שנירן לא איתנו. אוי ואבוי, אוי ואבוי. לא, זה מאוד מרגש, מאוד מרגש. ואני חושבת שהדור הצעיר יקבל אותך... אני נולדתי בבגדד. לא, מתי זה? 73. 73. אז אני יודעת מה זה בגדד. אבל כשאני הייתי... מאז לא חזרת לשם? לא. כש... כשהיינו בעיראק, השם סאלח לקוויטי זה לא היה מוכר. לא. רק אחרי... אחרי, אחרי נפילתו של סדאם. סדאם, אז אנשים הרגישו חופשי לא. ללכת לפתוח את התיקים ותיבת מנדורה, ולנסות לחפש את המקור של כל מיני דברים. Okay. כי הרי המוזיקה של סאלח ודאוד לקוויטי היו אסורים. היו נחשבים נכון. כ, כפולקלור עיראקי. כן. פולקלור עיראקי, אתה לא יודע מי זה פולקלור עיראקי. נכון. ועכשיו, עכשיו דווקא, אני יודעת, שבצורה אישית, גם כשעשיתי את הראיון עם שלמה, הרבה אנשים אמרו, הכווייתים אמרו, הוא שלנו. ועיראקים אומרים, סליחה, הוא שלנו. וממש יש עכשיו, יש... דווקא יש... זה נחמד, שכל אחד רוצה לנכס לעצמו... אבל אתה... זה יפה. תשמע, ואני אמרתי את זה בראיון עם שלמה. שלמה בעצם אמר לי, שבכווית, באחד המרכזים התרבותיים, יש תמונות של סאלח ושל דאוד לכוויתי, ויש הסבר עליהם. ואני ביקשתי מהעיראקית, ואני אחזור על הבקשה הזאת גם בעברית וגם ב ב בערבית, אני מאחלת שיום אחד נגיע למצב כזה, שכן ישימו איזה פסל, ישימו איזה קיר מיוחד בשל סאלח ודאוד לכוויתי. בבגדד. בבגדד, כי יש בכווית. ليش اشوف زي موسيقى موزيكا ببغداد او بكويت؟ لو بكويت اه بكويت تربوتي تغبوتي ناخوان افلام لو بالعراق اكو معهد الفنون الجميله، اكو اي مكان اللي هو يمثل الفن العراقي، سوي نصب لصالح وداود الكويتي هم مؤسسين الاغنيه البغداديه اللي هي مهمه اللي هسه بعدنا كلنا نغنيها ينراد يصير فد فد حمله الاعتراف بصالح وداود الكويتي موجود لكن نريد اعتراف نشوفه على شخص مثل دودو وأمه وخالاته وشلومه وأخوته أولاد وأحفاد صالح وداود الكويتي أنه يشوفوها بعينهم يقولون أنه وصلنا الحالة أنه بحيث نقدر نشوف מה שאני ביקשתי מאנשים שכן יכירו במשהו הזה, הרי הם ייסדו את המוזיקה הבגדדית שעד עכשיו אנחנו חיים בה. אני הולכת לחפלות בלונדון, ולפעמים כשאני באה לפה, כל השירים של סאלח בדיוק לקוויטי. אתה לא יכול לעשות חפלה בלי לשיר את השירים שלהם. מדהים. עכשיו, כשאתה בפעם הראשונה שרת את השירים של סאלח, ודאוד לקוויטי. מה הייתה ההרגשה שלך? הרגשת שאתה חוזר בחזרה לאחור, או אתה הרגשת בעצם, אתה צועד קדימה? הרגשתי שאני גם וגם, זו די תחושה מגבילה. אה, הרגשתי שאני לוקח משהו ומושך אותו, מין כמו למשוך אה, חבל כזה. מה, מהבור. מהבור. כן. מהבור. ואתה לא יודע מה הולך לצאת. כן. זו הייתה חוויה מדהימה, אני חושב ש... אני הייתי גם בתקופה שהייתי משועמם מבחינה מוזיקלית, ופתאום זה פתח בפניי עולם חדש, מלא ב... המוזיקה של סאלח, הלחנים שלו, והמקצבים שלו, ושל המוזיקה העיראקית בכלל, מאוד מורכבת לאוזן מערבית. נכון. וזה היה מרתק. להבין ולנסות ול... להבין וללמוד את המוזיקה הזאת. והכמויות של השירים וההקלטות הן אינסופיות, זה פשוט מדהים לראות איך בזמן אה, יחסית אה, חיים שלמים, אבל הם לא נפטרו מבוגרים, הם נפטרו די צעירים. אבל בעצם, ה... אבל ש... ההיסטוריה שלהם בעצם נקטעה ברגע, זאת אומרת, ההיסטוריה נכון, ההומנית, אה, כן. ברגע שהגיעו לארץ, זה נכון, כאילו... נכון, זה כבר היה דיסדוס. זאת אומרת, אתה יכול לרכז את זה עד שנות החמישים. נכון. ואם עד שנות החמישים הצליחו לעשות כל כך הרבה, תאר לעצמך אם היה להם נכון. אפשרות להמשיך עד שהם מתו. ואני חושבת, נכון. אולי לא היו, מתו, לא היו מתים בגיל... יחסית צעיר. נכון, הם מתו יחסית... מעוגמת נחש. אימא אומרת מצער, גם uh, סבא, אני... אימא שלו, היה מאוד קשור אליי, נפטרה, וגם מה שהם חוו פה, כשהם הגיעו, uh, הזהות שלהם והיכולת שלהם להיטמע בתוך החברה הישראלית, אז הייתה מאוד uh, קשה. הגיעו מכל מיני מקומות בעולם למדינת ישראל, והיה לו פשוט uh, לתפוס כל אחד את המקום שלו ולמצוא את ה... את המהות שלו בתוך הדבר הזה. וגם החברה הישראלית הייתה בזמן של הקמה. נכון. אף אחד לא היה לו זמן, נכון. במקום ללכת לבנות נכון. ולעבוד שלוש-ארבע עבודות, לפרנס נכון. את המשפחה, מי הולך לשמוע מוזיקה. נכון. וזו הבעיה. נכון. אם היום זה היה קורה, הם היו מקבלים את ה... וואו, כל כך הרבה... חבל, זה, זה קצת עצוב לי שהם פספסו, או שאולי הם רואים את הרחובות שקוראים על שמם, את המרכזים, את ה... מלגות שיש על שמם, זה... אה, באמת? זה לא ידעתי. כן, יש מלגות. בעילם, שזה בעצם איגוד המוזיקאים הישראלי, יש מלגה על שם האחים הלקורטיים. שמישהו רוצה ללמוד מוזיקה. מוזיקה ערבית, כן. מוזיקה ערבית במיוחד. כן, במיוחד. יש וואו. מלגות וואו. של האחים זה של לא שם. ידעתי. היי, פקרה לך, סבובה בעיראק. זמאלה חסה לפן אל עיראקי, אל ערבי. הנה, נפי ישראל ינתון זמאלה. ‫אם אני אבוד, ‫תעלם אל-לוגה אל-ערבייה, ‫אכו זמאלה בעצם אל אחווין אל-כוויתי. ‫פיקרי לך, רעיון מצוין. ‫אפשר לעשות את זה. ‫-נכון, נכון. ‫עכשיו, אני לא יודעת אם אתה יודע, ‫אנשים בעיראק כן מנגנים את המוזיקה, וכן מלמדים את המוזיקה, ‫ובשבילהם זה הממסד הראשי. ‫סאלח ודאוד אל זה השורש. השורש, זה השורש, ואנשים מאוד מתגאים. אני מקבלת... וידאו עם, ואני שולחת את זה לשלומו דרך אגב, אני צריכה לשלוח לך גם. אנשים ממש תופסים פינה ברחוב ועושים הופעה קטנה רק בשביל להקליט וגם רק בשביל לשלוח ולהגיד לאנשים שאנחנו מנגנים סאלח לכוויתי. אתה רואה מישהו על עוד ומישהו מנגן על... לא זוכרת אם על כינור או על משהו ומנגנים מוזיקה של סאלח דוד לכויתי. זה כל כך מרגש, זה מדי. כל כך מרגש וזה בעצם מה שאנחנו רוצים לעשות, זה לבנות את הקשרים האלה. אין יותר טוב ממוזיקה לבנות את uh, את יצא טאציה. לך לשמוע אותם בלייב? כאילו, בלראות no. תופעת שלהם? לא, no, אני נולדתי ב-57. אה, ah, <ייצור> נכון. וכשהגעתי לפה, גם כן. הגעתי ב-73'. נכון, אתה רוצה להתאקלם, נכון. נכון. אתה לא רוצה איזה... אתה לא יכול. נכון, הורים שלך? ההורים שלי בטח הכירו אותם. מעיראק. כן. Okay. מדהים. אין. השם, השם כן שמענו. אבל... את... לא עם העילה והניצוץ. לא, ס... ואתה סוגר. יודע, אתה, אתה מתבגר אחר כך ואתה מתחיל לחפש, כשאתה צעיר אתה בכלל בעולם אחר. כן. وب... בעננים. זה מה שאני מנסה כן? להסביר לכם, כן. הם אומרים למה לא, למה בגיל כל כך מאוחר. <אח> אתה נולד למדינה שהיא יחסית מדינה מערבית, ישראל. היא לא באמת, מדיק... היא מוקפת במדינות ערביות, אבל המהות שלנו פה, אנחנו כמעט אירופאים. נכון. באופן ו... מסוים. ו... ו... לא, ו... ו... נכון. ברור שבסופו של דבר ו... אנחנו צריכים אנחנו... לשנות, כן. כי בעצם נכון. ה... היהוד... יהודי ארצות ערב הם 50 אחוז מהאוכלוסייה הישראלית. נכון, מה... מה... נכון. היום, הישראלי? זה פחות, היום זה פחות, היום יש הרבה יותר הכרה במזרחיות וב... ב... אבל uh, לפני 30 שנה, זה היה ממש חשוב uh, לכולם להיות ישראלי, וישראלי זה היה להיות מערבי באופן מסוים. Yeah. נכון, נכון. אז uh, בגלל זה באמת לקח זמן עד שיכולתי להתפנות לדבר הזה. מתי התחלת במוזיקה? מאז שאני זוכר את עצמי. ואני יודעת שאימא שלך והבני דודים שלה והאחיות, yeah. אסרו עליהם ל... נכון. ל, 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 ל זה... נכון, למה? למה שלי, אתה חושב? עד לפני כמה שנים עוד אמרה לי שזה לא מקצוע. למה הם אסרו עליה? כי כשהאחים לקוטי עלו לארץ היה להם מאוד קשה, וה... המשפחה ראתה שהם הולכים ונכבים. Mm -hmm. כי המוזיקה פתאום לא הפכה להיות הדבר ה... לא היה לזה דור... לא... לא דרשו את המוזיקה שלהם. אז הם פתחו חנות לכלי בית ומכרו... Yeah. כן, מכרו כל... כלי בית יש, בשוק. יש, יש תמונה על הנט, שאני חושבת, או סאלח או דאוד יושבים ככה, ואתה רואה את ה... כן. משקל המשקל ה ה ה הכאב כבלה, כן. והאכזבה בחיים והכול. זה כאילו לשבת וכל שניה לחשוב איפה הגענו, איפה אנחנו היינו ואיפה הגענו. כן. זה כואב. כן. וחזקאל חוג'מן, לא יודעת אם אתה מכיר את חזקאל חוג'מן. חזקאל <אח> חוג'מן הוא אחד האנשים, זיכרונו לברכה, נפתח לפני שנה כמעט, שהכיר את סלאח ודאוד לכוויתי עוד מעיראק. והוא חוקר במוזיקה, היה חוקר במוזיקה הערבית, במקם. ויש לו ספר, כן. ויש לו זה. והוא אמר, כשהגיע לארץ וראה את סאלח ודאוד לכוויתי, לא מוכרים, לא, מוכרים, לא. מוכרים ביצים, ביצים וסירים ודברים כן. כאלה, אמר, איפה הגענו? זה בשבילו, זה היה סוף, סוף העולם. כן. זה הגיע לסוף העולם. זה, זה כאילו אתה... אתה, כאילו אתה הרגת אותם. כן. כן, זה מאוד עצוב. בסדר שנהן על מי לכעוס, כי מדינה צעירה... נכון, נכון. זה אין מה לעשות. כל אחד נלחם על המקום שלו. כן. טוב, אז אתה במוזיקה התחלת בגיל צעיר ללמוד גיטרה. נכון. אני מניחה. כן. כמו כל בחור צעיר שאוהב מוזיקה וזה. מתי אתה עברת להיות... ממש, עשית מזה, זה המקצוע שלך. ישר ידעתי שאני אתפרנס מזה. אה, באמת? כן. באיזה גיל חייבת? אמא שלי מבחינתה זה היה אסון. כן, בטח. אימא עיראקית, אתה חייב להיות או רופא, או עורך דין, או מנהל חשבונות, לא? כן, כן. מאיזה גיל מה? התחלתי... מאיזה התחיל... אוקיי, התחלת לנגן וזה, אבל מתי הרגשת באמת, אתה אומר, כל הזמן חשבתי שאתה יכול להתפרנס. זה היה בגיל 13? 14, 18. היית בלהקה צבאית? לא. Okay. לא עשיתי בעצם, כמעט לא עבדתי בשום עבודה חוץ ממוזיקה. ישר מהצבא, אחרי שסיימת את הצבא, מוזיקה. מוזיקה. הקמת להקה, okay. או שהיית... גם סודו. וגם, הייתי מסתובב, מנגן, מקליט, אה, אה, כותב מוזיקה, אה, מקליט אפילו ג'ינגלים לאוטוגלידה. מתפרנס מהדבר עצמו, ידעתי שזה מה שאני רוצה. אז באיזה גיל uh, התחלת לה, לעשות הופעות? ממש הופעות על במה... לקח על... לי קצת זמן, מאוד פחדתי מהדבר הזה של לעמוד ולשיר. התחלתי כנגן, התפרנסתי עם מוזיקה כנגן, עמדתי מאחורי הזמר. אוקיי. Okay. היה לי מאוד קשה להיות בפרונט. אבל ידעתי שאני אהיה בפרונט מתישהו. Okay. כאילו פחדתי, אבל חיכיתי. רצית ו... להיות בשל כן, לזה? כן, כן. גיל 24 בערך. הקלטתי שירים כבר שאני שר, והוצאתי לרדיו, וזה... התחלתי להופיע. כן. עם השירים שלי. רק עם השירים שלך. כן. ו... אני מניחה שהעולמות היו מלאים. העולמות... בהתחלה לא. ברור, אתה, צ... אתה צריך לחשף. כן, כן. כן, לוקח זמן, אין מה לעשות, זה לא קורה בבום, זה לא קורה ביום אחד, ואני שמח גם שזה לא קרה ביום אחד, למרות שבזמן אמת זה היה מבאס, אבל היום כשאני <אז> מסתכל על תהליך כתהליך, הוא תהליך נכון, <אז> ותהליך בריא, ואני שמח שהדברים קרו לי לאט ולא מהר. כי אחרת, אחרת אתה מסתנבר. כן. ואתה כן, כבר חושב את כן, עצמך אני, שזהו, כן. והבעיה, תראה, אני, אני למדתי עיצוב אופנה. Okay. אז מה שלמדתי זה אותו דבר, זה אומנות. מה שלמדתי זה שאולי בפעם הראשונה אתה יכול לעשות משהו גדול. כן. Okay. הפעם השנייה זה הרבה יותר קשה יותר מהפעם קשה, הראשונה. והפעם השלישית עוד יותר קשה בדיוק. השנייה. אתה כל הזמן במרוץ... זה זיקית. במרוץ שאתה בעצם מתפתח, ואוקיי, אתה זינקת בפעם הראשונה, אבל אתה צריך בעצם, כל פעם אתה מזנק ואתה צריך לזנק עוד יותר. נכון. נכון? נכון. Okay. לא פשוט. ו... אוקיי, okay, ואחר כך התחלת עם המוזיקה של סאלח ודאוד של הכווייטים. כן. Okay. מתי זה היה בערך? אחרי כמה? אחרי איזה שלוש-ארבע שנים שהיית כבר אמן? אחרי בערך? חמש. חמש שנים. שש. שכבר היה לך את הקהל שלך? כן, היה את הקהל שלי. היה לך את המעריצים? היה כן. לך את האנשים שעוקבים אחריך? שהרגשתי שפיצחתי איזה משהו, והייתי מספיק בטוח בעצמי, והרגשתי מספיק טוב עם עצמי. אמרתי, אוקיי, עכשיו אני יכול. לנסות לעשות משהו אחר, חדש, שיש בו גם את העניין הרגשי של סבא שלי, גם את העניין האתגרי המוזיקלי של הדבר. לא חשבתי ברמה החברתית הישראלית שאני עושה איזה משהו. זה לא עבר לי בראש. מה זאת אומרת? כאילו, אני, אחרי שיצא אלבום ועם השנים, ועכשיו יש פתיחות מאוד גדולה למוזיקה הערבית. אז זה לא היה ככה, לפני עשר שנים. לא חשבתי שאני עושה משהו כזה, שיש לו משמעות כזאת. אלא עשיתי דברים של האינטרס האישי שלי, כמו זה סבא שלי, זה מוזיקה שמסקרנת אותי. אבל לא באתי לנסות לשנות מישהו או משהו. כן היה חשוב לי להלביש את זה בקטע מגניב, בקטע כאילו שחבר'ה יותר צעירים התחברו לזה. מאוד שמח שמה שיצא מזה זה שאנשים נפתחו יותר למוזיקה ערבית, למוזיקה עיראקית. אז אתה מדבר על, על, על ישראל. ישראל. עכשיו, מעבר לזה, בשנים האחרונות קורה גם דברים בעולם הערבי, שזה מדהים. <אח> וככל שאנחנו מופיעים יותר באירופה, מגיע יותר קהל למדינות ערב, וזה מאוד מרגש. במדינות ערב או במיוחד מעיראק? במיוחד מעיראק. <אח> במיוחד מעיראק, היה גם מלבנון. <אח> <אח> היה, היו מצרים, אה, אה, מגיעים כל הזמן. ואתה חושב שהתנופה בקטע הזה של אה, מוזיקה ערבית, זה היה בגלל שהייתם עם רדיו או זה היה לפני זה? זה התחיל לפני. התחיל לפני, כן. פה בארץ. כן, גם בחו"ל, גם בחו"ל. אבל רדיו נתנו לזה איזה משהו מאוד... אה, נתנו לזה אישור, חתימה, שזה... כשר, שזה טוב. אז כשהייתם עושים הופעות בארץ, הייתם מכניסים את השירים של, כן, של הכווייטים. כן. ש... גם ש... היום, כשאני מופיע הופעות רגילות בעברית, תמיד יש שירים בעיראק. יש דרישה. כן. זאת אומרת, זה חלק מהרקטור שלכם. הקהל מחכה, כן. הקהל מחכה. כן. ואז אנשים... רוקדים, וכן. ואנשים לומדים את המילים ו... כן, כן, ממש ככה, כן. יש לך, יש לך, אני יודעת שעכשיו, באוקטובר, היה לכם איזה שלוש, ארבע הופעות ב, באירופה. נכון. ויש לכם עוד הרי בדרך. היו שש, כן. שש. כן, שש הופעות. באוסטריה וב... איפה עוד היינו? בגרמניה, לדעתי. יש במרץ גם הופעות. כן. ו... וזה כל הזמן. כל הזמן. יש מדינות במיוחד שאתם חושבים שיש? אני רוצה פשוט למצוא, אם יש קשר אני בגלל... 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 בגר... בגר... בגרמניה בגלל... יש פתיחות יותר לתרבות ומוזיקה... <ערב> עולמית. <ערב> עולמית, כן. אותנטית. <Authentic>. <ערב> יש I... הרבה פסטיבלים שאנחנו <ערב> עושים. וזה מה, פסטיבלים <ערב> <ערב> של מוזיקה אותנטית? מוזיקת עולם, כן. מוזיקת עולם. Uh, אתה חושב, אני לא יודעת כמה אתה יודע, uh, כמה יש עיראקים בכל אירופה, אתה חושב שיש דרישה להרפאות שלכם גם במדינות או בערים שיש בהם עיראקים או ערבים יותר? No, או לא, יכול... זה יכול להיות, אני יכול לראות בהופעה שיהיו המון אירופאים, והם מאוד ייהנו מהדבר עצמו. הם לא יבינו מילה, הם <coughs> לא יבינו, <coughs> לא מבינו את הסיפור עם סבא, הם לא מכירים את הסיפור. משהו במוזיקה וב... בסאונד של הדבר, ישר תופס אותך, שאוהב אותך. למרות שהם לא רגילים באוזן לא, לשמוע את המוזיקה לא, הזאת, לא, אבל זה הם, אנרגיה, הם פתוחים. זה אנרגיה, כן. זה, זה משהו ב... ב... כן. כן. כמה דיסקים יש לכם, א, א, יש לך בכלל? כמה דיסקים יש לך? או כמה שירים, 10. או... א, אני רוצה פשוט לדעת כמה... שלושה עשר אלבומים. שלושה עשר אלבומים. כמה מהם זה המוזיקה הערבית? שלושה. זה חלק די גדול. כן. ובהופעות שלכם, כמה אתה בערך שמים מוזיקה? מתוך 23 שירים, ארבעה בעיראקית. זה גם חלק די נחמד, מעל רבע. כן. יפה מאוד. מה התוכנית שלך לעתיד? על מה אתה עובד עכשיו? להפיץ את המוזיקה הזאת, להכיר כמה שיותר חבר'ה. כל פעם שאני רואה מישהו מעיראק, מבגדד, מכווית, מכל מדינה אחרת, וזה מרגש, וזה ישר בא לי מתחבקים. לא, לא, כן. כאילו אין פוליטיקה, אין שום דבר שקשור לתוך הדבר הזה, לא נכנס. אלא רק אהבה, וזו תחושה של בית באופן מסוים, ושל חברות, ולהכיר כמה שיותר אנשים וחבר'ה כאלה. שמגיעים ולהעביר חוויות ולהפיץ את המוזיקה של האחים אל קורטים. והמוזיקה שלך. ושלי, כן. ו... כן. אלה שגרים ב... ב... אוקיי, אתה שר בעברית. אתה כן. שר גם ב... באנגלית? לא, האנגלית אני... שלי גרועה. אני... אני ממש לא טוב. וזה עוד שאלה. איך הערבית שלך? לא טובה. בכלל. אני לא... לא, אני... הסאונד, אני כן מבין, אני כן זה, אבל לא, אני לי, לא... לא, כי כשאני דיברתי בערבית, אני שמתי לב שאתה חייכת. פה ושם שאמרתי משהו. כן, כי אני מבין. אני מבין, אבל אני, קשה לי מאוד אני, לדבר. אני לא... למרות שאימא שלי מדברת כל הזמן עיראקית, אבל קשה לי לדבר. והאחיות שלה, אני ראיתי בסרט זה. שהן כן, מדברות רטח. ביניהן. כן, כן. אז צריך לעבוד על זה, דוד בטח, דודו. כן, בקרוב. אוקיי. אז עכשיו, ידיד טוב שלי, עיראקי, הציע שאולי ש... תשאיר שיר... שמישהו י... יכתוב לך שיר. ברצון, בשמחה. חדש. בשמחה. ואתה תלחין. בשמחה. שתהיה עבודה ככה. משותפת, יאללה. עבודה עליי. משותפת של, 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 של yeah. כאילו ההיסטוריה שלך, ואתה העתיד, ואנחנו נלביש את זה ביחד ונעשה את ההווה. אני מזמין כל אחד לשלוח לי טקסט ואני... אבל צריך יותר. להיות טקסט, טקסט קל. וטקסט בסגנון של, של זה, נכון? כן. לא שירה כבדה, לא, לא ספר... לא, לא כבדה, שתהיה חריזה, ו... שיהיה איזה משקל, כן. מי שכותב יודע בדרך כלל איך לעשות את הדברים האלה. ואז מי שרוצה, אפשר, <coughs> אפשר לעשות את הקשר ביניכם. כן. ונבנה משהו שאפשר להגיד שזה עירק החדש. אמן. נעשה את זה יום אחד, נעשה איזה חפלה גדולה בס... ב... ב... بمجرش كدو ببغداد ما انت خوشف؟ الوي نسوي بساحه مال مال كره القدم دودو يجي بالمركز والناس كلها حوله وراحون ثلاث دبكه مصيفخه مسغل. 360, و... 360 360 360 درجه نقدر نشوفه دودو ان شاء الله امين ان شاء الله יש לך איזה מסר שאתה רוצה לדבר? הקהל שעוקב אחרי הערוץ היוטיוב שלי, הוא קהל... מוזיקה, מוזיקה אין לה גבולות, ואין לה פוליטיקה, ואין מדיניות, ואין כלום. מוזיקה זה לב, ולב זה בני אדם, ובני אדם ורגש, אין להם סוף. אז זהו.

Thank with the arm.